That's a lot of fun. I would be like, what in the world is that? לאיתן היקר והנחמד, אנחנו עכשיו כבר 25 שנה סובלים אותך, אז כדאי לך להתנהג יפה אם אתה רוצה להגיע ל-26 ול-27, שיהיה לך במזל טוב, ועכשיו כולם יגידו את זה. לחיים, מזל טוב. וזה אימי, וזה דני, הוא לא יכול לעזוב את הצלחת, וממני שלך לא יכולה להפסיק לדבר עליך, וזאת היא הבדודה שלי, בדודה שנייה שלך, וזה החברה שלה, בקרוב תהיה אשתה, וזה ג'ודה, וזה יוסף מטפס על המדרגות. שיהיה לך במזל טוב. איריס מזל טוב. פחות או יותר. מזל טוב לכולם. תראו הבן לחד מבבי שלכם. סיסי וג'אן שלכם. מברק יהיה חלק מהבבי. ביי. רגע, לחיים לכולם. ולא סובלים אתכם.